שובח מול חיסוס, רמחונק תוכשי קובנק. איקו לך לפריסאו את סמולת שנקח, איק שבילך למאסטרו, חן כתכונק שבנק צריך רליידיוס. ארך אין חילל תנמת פנקווה, חכולה פריקוונט גליליה, רוקים פריקוונט חודיה. איקו לצ'קה פחירוסלן פנקווה. אה חיסוס, כולר פודר דיוס רוקים, שן קרצ'ומסך יובי. צ'חקן חלל, תחי כל החלייצ'י שערכה, כל החונצ'ס קרנק כקמונטה, קצלת שוצ'רוואר בל. חייצ'י, שכחות השיעו כפחי, שקייעת היווה נקצ'וצ' חיסוס. ברמחון שקוונטש כקסח פחי, קום קונגן אינוכנק ונקצ'פם. חשקיבן, שכתה הפרווחי, שקלסח ניקח רווחי, יצרה שכחסח ויווה, צלת שוצ'רוורבל. איך היווה, כצ'וצ' חיסוס שכחווה, הבר כמלוא וכיוונה. החיסוס תחשוצת יוכבל כיקוש כל הרוקין, ארחה כברש ביחסס קרנק, עצה, כמק שקויתך האוויר למאג, קרש ביחסרה. חמא אסטרו כשביל פריסאו, תחשק קשה חשבי חיסוס, כברש כמור צ'וביק פתחקן. נחר בניק חלעת שתכן ביח לציח, כשציל נקשך דיוס, כום מכון שק נחש תקיוב תאית למאג, שרויון דיוס נקיובה, קרש כביחך הפקן. ברחיסוס, ארחה בירו תקי נחן כשבקך פתחקן, יקברש ביחשקה. נחצרה תחקרה נצ'פקה חפתקיבן. כמיק כבחוקים קשח צ'בה. נחמאס מכון פיינת צרקאי חבררה צ'כם ביחצרה חברה צ'סיק צ'כן כוכליל רומק או כביחצרה צ'ן יקתה חילה אינבה. ענן כמן חברה צ'בה צ'כמקרה צ'עוז קרה נבוטקיך צ'רליק ולשיל חשוק על שיקו כבנק יתה נחצרה צ'נוקוי כשכמאג חבנק ובי צ'ושרות שליו. קרש ביחה חיסוס צ'כה. חרא כברש ביחצ'יקך חיסוס רסקרנק. ענן כביחצ'ה וכמק, כת יקתך, תקמה אלה ורבל, איחד פנאו ג'וץ', כרש ביחצ'רה. שכשביתך הרבל, שיקתך אלה עצ'ה שכיבץ', שאומוכר כל איכר ורבל, אישבץ' רוג'וץ', יחניד לנו ירוך איכדיות. חבנך קונגן של תקן תחשקיצת חשבנתך פרנצ'קון חילל. איש כמוכר יאיקרו איכדיות. קונגן כשיבן כי איכברן כביכרה. כמק שקצת חנשתוכי כחסטונתה. קרש כביך. חרא של אלה חיסוס שרה אישבה. כל החונצ'ה שוצת מלוי אימפוסטו, לוי רובי. הלוי, צבולת שפמלואר עבר נתוכו אימפוסטו פרוחה. החיסוס תחשכה חרוקין כברש ביחצרה. חוק התטרית הצ'ביך שנקתו כאן דיסיפולו, קרש ביחצרה. הלוי שיקתך, שויה כנן חילל, איש אתרי אל עצרי חיסוס. הלוי כל החון המלאכויים שומסך פרוצ'ות שרשין חיסוס. החיסוס, ארש ביר דיסיפולו, ארכי אצבול עצרי חמיאס. קונגן איקי הם לא יתקים פוסטו אצבול עצרי חמיאס, הוקין, יהי כל החליל שכובנק שכה. איקול כך למאסטרו, הן כתכונק שבנק צריך רלי דיוס, כשביל חלי פריסאו, ארכי אשק צ'וחקיך צ'קר דיסיפולו חיסוס, איכברש כביך. נחצרה תכן כשווה קוקין הם לא יתקים פוסטו, צ'קה קוקין חלי אשק אך אי לחמק. שפתח חיסוס, כברש ביך צ'קה. נח מכון יבעתה, ארכי מכון קצינתה דוקטור צ'קה. פרחי יובי, אך אין קצין הדוקטור שכה.
Anenin penak chicken kanoch ach I lachmak, choskaran kiyakanakil kemak, mechietaraken kanoch, hebnoir biyal, karash bi Jesuschka. Hara kavrashik bichikstra. Her discípulo Juan Bautista, arch eke himurin keben ayuno rukin oración, y karan kemehek discípulo hochkaha kwach fariseo, per nachetram karatan keben a discípulo tet. Jesús karash bichka. Achnichka levnak ebnoni bitarch pam hunkolbek. Takkona achachki kolchneklea, lot karash tibichtachkachin keben ayuno. Bernerlana hung ich takar estel sasachki kola chach shiklea, karagashki ban ayuno, karash bi Jesuschka. Karakola hung kambalzich bichka cabrera. Mahon hovnak, stil sahta hun tesbeltra hun siak kak, istuk sahta tra hun zboklak siak, kom hara. Shinsila kak tsiak, ichka, mustanela kak tesbat rukins boklak tsiak. Chka, achnit rabino kak, mahonsh to koltach pam tsboklak takolbal. Wishkaran bana, kak bino, nurak kolbal, intesha, insilosha kolbal chka. Perkasin kasinan bana, kak bino, nkolach pam kaklak takolbal, inotori chike. Nest bino y nest colbal en celosa. Junacha, wikmananaxra nutach bino, hemkagta, hara, kam annek manatrach kak bino, y cabran bir. Masna ots hemkagta. Karash bi Jesuschka, trich kak tihuniem, hrikmunta.